טוב, אנחנו, בסדר, ראינו מה זה גישה סינכרונית וגישה אסינכרונית. יש גם גישות מעורבות. אפשר לעשות, למשל, שולח סינכרוני ומקבל אסינכרוני, כן? זאת אומרת שהשולח בעצם, עד שהוא קרא את זה, אין לו מה להמשיך, מאיזושהי סיבה. ואפשר הפוך, כן? תחשבו על שולח אסינכרוני ומקבל סינכרוני, שזה יותר מציאותי. אני חושב שזה יותר נפוץ גם הגישה הזאת. כי זה אומר שהשולח בעצם שלח, ואין לו, הוא יכול להמשיך גם לעשות דברים אחרים. לעומת זאת, המקבל, כל התפקיד שלו זה רק לטפל בבקשות האלה, אז עד שהוא לא מקבל את ההודעה הבאה, אין לו מה לעשות. כן? אז המקבל הוא סינכרוני. כן? זה כל מה שהוא עושה בחיים. אז כן, זה נמצא בשימוש רב. אפשר גם לעשות גישה ש... שניהם סינכרונים, כן? גם השולח וגם המקבל, ואז זה כאילו בעצם כמו פגישה. כן? זה בעצם העברת הודעה בין אחד לשני, בכלל בלי מערכת ההפעלה. מערכת ההפעלה לא צריכה לשמור את זה, את ההודעה בשום מקום. כן? כי המודל שאנחנו מדברים עליו למעלה, הנה עכשיו, בואו נראה אם זה עובד, הנה. המודל שדיברנו עליו פה, זה מודל שאני חייב את מערכת ההפעלה, כי מישהו צריך לשמור את הפתק הזה, נכון? זאת אומרת, אני שולח בעצם את ההודעה למערכת ההפעלה ואומר לה שכשהוא יעשה ריסיב, תתני לו את ההודעה שהשארתי לו. כן? אני חייב את העזרה של מערכת ההפעלה. אז אם זה גישה ששניהם סינכרונים, לכאורה לפחות היה אפשר לעשות את זה בין התהליכים בלי מערכת ההפעלה. עכשיו, מה זה תיבות דואר? תיבות דואר זה משהו ש... גם זה נתמך ברוב מערכות, אני חושב שגם בווינדוס וגם ביוניקס יש את המודל הזה. בעצם תיבת דואר זה מין איזשהו גישה כזאת שבהם יש, יכולים להיות הרבה שולחים, הם שולחים את זה למקום מרכזי, שקוראים לה תיבת דואר, ויש גם הרבה כאלה שהם קונסיומרס, הרבה כאלה שקוראים את הדבר הזה והם פשוט גם כן פונים רק לתיבת דואר. כלומר, בעצם אין שום קשר ישיר בין השולח למקבל. יש כמה פרודיוסרס וכמה קונסיומרס. זה מודל מאוד שימושי, אני תכף ידבר על איפה זה יכול להיות. כן, זאת אומרת, למשל, התהליך השולח שולח את הודעתו לתיבת הדואר, והתהליך המקבל יקרא מתיבת הדואר. אז למשל, הייתה לכם דוגמה, למשל, תתארו לכם שלמשל, יש לנו מדפסת משותפת בקומה, אוקיי? אני אתן לכם דוגמה, למשל, בזמנו, עבדתי ב-IBM בזמנו, אז היה לנו שכל הקומה שולחת לחדר המדפסות שם את ה... זאת אומרת, שולחים, עושים פרינט, אבל כשבאים לחדר המדפסות, אף פעם לא יודעים באיזה מדפסת זה יצא. יש שם איזה 3 או 4 מדפסות, ובעצם ה... זה בעצם אפשר, אני לא יודע אם זה באמת ככה מומש שם, אבל אפשר קודם לממש את זה עם תיבת דואר. זאת אומרת, כל מדפסת בעצם שהיא מתפנה, היא הולכת לתיבת דואר ושואלת האם יש משימת הדפסה פנויה לביצוע. כן? אז יש פה הרבה פרודיוסרס, כן? כל מי שבקומה שולח הודעות ל, בעצם לשרת הדפסה, אבל השרת הדפסה ממומש בעצם בעזרת איזה משהו כזה, בעזרת שיש תיבת דואר, והמדפסות זה הקונסיומרס שהם כל הזמן בודקים האם יש משימות לביצוע. כן? איך אתה יודע לתאם לאיזה תיבה אתם שולחים? לתיבת דואר יש כתובת. זה שתאריך אחד יודע ללכת לשם, איך התאריך השני יודע גם ללכת לאותה תיבה? אתה, מי שמתכנן את המערכת, הרי יש מישהו שמתכנן את המערכת, נכון? אז כמו עם סמאפורים, נכון? במערכת יכול להיות הרבה סמאפורים במקביל, וגם יכולים להיות הרבה תיבות דואר במקביל. אז אם אני רוצה לעשות, לממש את השרת הדפסה בעזרת תיבות דואר, אז כל מי שרוצה להדפיס, אז על המחשב שלו צריך להיות שה... כאילו, בדיאלוג של הפרינטינג, שזה ישלח לדרך התיבת, ישלח את זה לתיבת דואר מסוימת שהיא מיועדת למדפסות, והמדפסות גם יודעות להתחבר על אותה תיבת דואר. זה לא אומר שאין תיבות דואר אחרות. אוקיי? זה מישהו מתכנן את הדבר הזה. בסדר? טוב, כן, אז את ההודעה יקבל התהליך הראשון שיקרה מתיבת הדואר, כן? אז כמו שאמרתי לכם בדוגמה של המדפסות, אז המדפסת הראשונה שהתפנתה תלך לשם ותיקח את ההודעה שממתינה לשם. אז באמצעות תיבות דואר ניתן ליצור מספר תלכי שירות שמקבלים הודעות, כן? זאת אומרת, אנחנו בעצם יוצרים מצב שאנחנו מנתקים את הקשר בין המייצרים והצרכנים,
כן, בין היצרנים והצרכנים. זאת אומרת, אני שולח ולא אכפת למי יקבל את זה, ואני מקבל ולא אכפת למי שלח את זה. אוקיי, זה המודל. כן, ניהול תור על המדפסת, זה מה שאמרתי קודם. בסדר, כל הדבר הזה חוזר על מה שאמרתי בעל פה, אז אני לא אחזור על זה. עכשיו, אפשר להסתכל על אנחנו בעצם כבר נמצאים קרוב מאוד בעצם לרעיון של שרתים באופן כללי, כי בעצם אם אתם חושבים על זה, מה זה בעצם שרת? איזה שרתים אנחנו משתמשים ביום-יום? כן? למשל, שרת דואר אלקטרוני, למשל. זה שרת שאנחנו כל יום משתמשים בו, ושרת ווב, אנחנו גם משתמשים בו כל יום, נכון? אז מה בעצם המשמעות של זה שאנחנו אומרים שזה שרת? זה בעצם, הארכיטקטורה היא בעצם מאוד דומה למה שראינו עכשיו. אם אני משתמש, נגיד, בוא נדבר רגע על שרת אימייל, למשל. אז אצלי על המחשב יש תוכנה, נגיד Outlook, זה מה שנקרא הקליינט, והוא בעצם, והמייל שלי נמצא על השרת, כן? נגיד בג'ימייל למשל, או השרת של TX של הטכניון, אז אני בעצם שולח לו הודעה, כמו שדיברנו על send, מה אני שולח לו הודעה? אני שולח לו את היוזר נאים שלי, ואולי את הפסוורד, ואיזושהי פקודה, נגיד get email, משהו כזה. עכשיו השרת, תחשבו על השרת, מה קורה אצלו? הוא בעצם מקבל הודעות כאלה מ... מאות בזמנית, נכון? בוא נניח מקרה פשוט של מחשב יחיד, נגיד מחשב יחיד שמטפל בכל המילים, נגיד בטכניון אני חושב שזה מחשב יחיד, בניגוד לגוגל למשל, כן? אז יש מחשב יחיד שמקבל מאות כאלה, אז עקרונית ניתן לממש את זה באיזה מין איזשהו תור של בקשות לקבל את האימייל. אז התור הזה זה בעצם אותה תיבת דואר שאנחנו מדברים עליה, נכון? זה בעצם אותו עיקרון. אז יש לי תור של בקשות, והשרת מטפל בהם אחד-אחד, אולי לפי הסדר שהם הגיעו, וכל אחד שהגיע הוא מטפל. בסדר? יכול להיות שבמערכות יותר מורכבות זה יותר מקונסיומר אחד, אולי זה לא רק מחשב אחד שמטפל בבקשות האלה, אלא זה מין מערכת מבוזרת של, יש הרבה מחשבים, אני בטוח שככה זה בג'ימייל למשל, יש הרבה מחשבים שמטפלים בתור העצום הזה, לוקחים, מוצאים מהתור ומטפלים, מוצאים את האימייל ושולחים לצד השני. אוקיי? אז בעצם אנחנו כבר מדברים על מנגנון שהוא מנגנון שבעצם ממומש בכל סרבר. אנחנו משתמשים בדברים האלה כל יום. טוב, בוא נסתכל על איזשהו מימוש, שוב פעם, מימוש אופייני במערכת דמויית יוניקס, עוד פעם נסתכל קצת על קוד. אז במימוש הזה כל תהליך יכול לשלוח הודעה לתהליך אחר. ובקוד שאנחנו נראה, המשלוח הוא אסינכרוני. זאת אומרת, השולח בעצם בכלל לא יכול לדעת האם המקבל קרא את זה או לא קרא את זה. Okay, ככה זה המימוש פה. אני לא אומר שאי אפשר לממש את זה, אבל במימוש שאנחנו נראה, הוא לא יודע. כל מה שעושה הוא רק מודיע למערכת ההפעלה שאני רוצה לשלוח הודעה לתהליך X. זה הדבר היחיד שהוא יכול לעשות. הקבלה, לעומת זאת, יכולה להיות גם סינכרונית וגם אסינכרונית. כלומר, המקבל כשעושה פקודת receive, אז בעצם הוא אומר למערכת ההפעלה, האם ממתינה לי הודעה? כן? ואז, שוב פעם, יש שתי אפשרויות. זאת אומרת, אם מחכה להודעה, אז יופי. אבל אם לא חיכתה להודעה, אז זה תלוי אם אנחנו מדברים על מימוש סינכרוני או אסינכרוני. זה יכול להיות שהוא ימתין, או זה יכול להיות שהוא... תכף אנחנו נראה איך מערכת ההפעלה תומכת בעצם בהמתנה. כן, מה ש... תראו, בצורה פרימיטיבית ביותר, הייתי אומר, בוא טוב, בוא נשים את זה על, בתוך לופ. כן, שהתהליך כל הזמן ינדנד לשרת. הוא יגיד, נו, קיבלתי כבר הודעה, כבר קיבלתי הודעה, כבר קיבלתי הודעה. כן, ככה, כמו נודני כזה. אבל זאת גישה מאוד לא טובה, נכון? מה מערכת ההפעלה יכולה לעשות בשביל שזה לא יהיה ככה? היא יכולה לתמוך במנגנון, כמו שהיה עם הסמאפורים. גם הסמאפורים זה לא היה מצב שכשאני עושה wait, אני כל הזמן שואל, נו, מישהו כבר עשה סיגנל, נו, מישהו כבר עשה סיגנל, אלא הוציאו אותי לתור מיוחד, וכשהיה סיגנל, אז בדקו אם מישהו ממתין לו, נכון? אז אותו דבר פה בדואר. אני אעשה receive, סינכרוני, ואם לא ימתין לי, אז יוציאו אותי החוצה ויעירו אותי כשהגיע הודעה. בסדר? אז זה התמיכה של מערכת ההפעלה. אז אנחנו תכף נראה את זה, את הדבר הזה. אז אתם זוכרים שקודם היה פקודה, לא, היה מצב שנקרא PR wait, נכון? במצגת הקודמת, אז עכשיו יש עוד מצב, נקרא לו PR receive, של תהליך הממתין להודעה.
ולכל תהליך יהיה, זאת אומרת, בטבלת התהליכים של מערכת ההפעלה, יהיה עכשיו שני שדות. השדות האלה זה ההודעה עצמה, בואו ננסה את זה, ההודעה עצמה זה P-Message, הדבר הזה, שזה מכיל את ההודעה עצמה, ו-P-Has-Message זה רק איזשהו משתנה בוליאני שאומר האם קיימת הודעה או לא. אוקיי? אז, כן, עכשיו, עכשיו יש הפקודות send ו-receive בעצם ממומשות בתוך מערכת ההפעלה בעזרת העדכון של השדות האלה. בסדר? ואנחנו עכשיו בעצם נראה קוד שמממש אותם. זה יהיה הרעיון. אז לפני שאנחנו נראה את הקוד, בואו נסתכל, אתם זוכרים את את הדיאגרמה הזאת שראינו לפני מספר מצגות, בזמנו דיברנו על ready ועל current, ודיברנו על waiting for input. נכון? זה מה שראינו. עכשיו תסתכלו, אנחנו בעצם הרחבנו את זה. אתם רואים, יש עכשיו גם waiting for semaphore, זה אם מישהו עשה wait והוא ממתין לסיגנל. ועכשיו יש גם דבר נוסף, זה waiting for message. כן? אני עשיתי receive להודעה, לא המתינה לי הודעה, אז אני ממתין. ומערכת ההפעלה ברגע שמישהו יעשה send, אז היא תלך לפה ותבדוק, אוקיי, מי ממתין להודעה, ותשחרר אותי לתור הרדי ברגע שקיבלתי את ההודעה. בסדר? אנחנו ביחד? בסדר? יופי. אז זאת, זה תרשים המצבים החדש שלי. מה עושה send? אז בוא נראה מה send עושה. send בעצם, כשאני עושה send, אני רוצה להודיע לתהליך מסוים משהו. איזשהו string לצורך העניין, או איזשהו מספר. אוקיי? אז מה שהיא עושה, היא ניגשת בעצם, זה בתוך המערכת ההפעלה, היא ניגשת לרשומת התהליך המקבל. כן? אני, א', אני רוצה לשלוח הודעה לב'. כן? אז אני כותב, יש לי פקודה, send לב' משהו. אז מערכת ההפעלה מה היא עושה? ניגשת לב'. עכשיו, הצורה שבה זה עובד, שכל תהליך יכול להיות לו רק הודעה אחת שממתינה לו. כלומר, אם אותו בית מישהו כבר שלח לו הודעה והוא לא צרח אותה, אז אי אפשר לדרוס את ההודעה שממתינה לו שם. אוקיי? אז במקרה כזה, הפונקציה send תחזיר error. אי אפשר לשלוח לו הודעה עכשיו. אוקיי? שוב פעם, אפשר לממש את זה בצורות אחרות, יכול להיות שיש פונקציות ספרייה אחרות שכן מאפשרות לדרוס, אבל אני אומר לכם מימוש ספציפי. במימוש הזה לא ניתן לדרוס הודעה קודמת. אז אם קיימת הודעה שעדיין לא טופלה, זה מחזיר שגיאה. אם לא, כלומר, יש מקום לעשות, לכתוב הודעה, אז זה, מה זה עושה? מסמן, ככה, הנה, מסמן ברשומה שישנה הודעה לא מטופלת ומכניס את ההודעה עצמה. נכון? אמרנו שיש שתי שדות חדשים, אחד זה מקום להודעה, ואיזשהו משתנה בוליאני שאומר שממתינה הודעה. עכשיו, יכול להיות ששלחתי הודעה לתהליך שהיה במצב המתנה להודעה. נכון? אתם זוכרים? יכול להיות שהוא עשה receive סינכרוני. במקרה כזה צריך להעיר אותו. נכון? אתם זוכרים? בשקף הקודם היה את התרשים מצבים הזה, יכול להיות שהוא כרגע בהמתנה. אז במקרה כזה צריך להמתין, להעביר אותו ל-ready ולעשות reschedule. אנחנו בסדר? ברור? יופי. בואו נסתכל על הקוד. נעשה את זה לאט לאט. זה אולי נראה קצת מסובך, אבל זה ממש לא. בסדר? אז בואו נראה מה קורה פה. הנה, זה המימוש של send. בסדר? send, מה הוא מקבל כפרמטרים? הוא מקבל את ה... process ID, למי אני רוצה לשלוח, ואת ההודעה. במקרה הזה ההודעה זה integer. בסדר? במקרה של המימוש הזה. עכשיו, מה שאתם רואים פה זה מימוש בתוך מערכת ההפעלה, אני מזכיר לכם. כן? זה הפונקציה בתוך מערכת ההפעלה. עכשיו, אתם רואים פה זה process entry, זה pointer ל-process entry. אתם זוכרים שאמרתי שמערכת ההפעלה מתחזקת
את רשימת התהליכים, שכל תהליך זה איזשהו structure כזה, נכון? עם הרבה שדות. אז מה שאני מקבל פה, זה פוינטר לכניסה לסטרקצ'ר הזה, של process entry. כן? זה פוינטר לסטרקצ'ר שמחזיק את המידע לגבי תהליך מסוים. זה זה. עכשיו, מה אני שם בתוך הפוינטר הזה? אני שם את הכתובת של, אני הולך לפרוסס טייבל של ה-PID. כלומר, למה הוא מצביע עכשיו הפוינטר הזה? בדיוק, הוא מצביע לסטרקצ'ר של התהליך המקבל. אוקיי? עכשיו, יש פה כל מיני בדיקות. איזה בדיקות? Is bad PID, לא משנה. זאת אומרת, אם שלח נגיד PID לא חוקי, למשל, זה אפשרות אחת. או מה עוד יכול להיות? יכול להיות שיש לו כבר הודעה לתהליך המקבל. זאת אומרת, זה שונה מ-0. במקרים כאלה אני מחזיר System Error. זה איזשהו קוד מסוים שאומר ש... אי אפשר לשלוח לו הודעה כרגע. עכשיו, נניח שזה היה בסדר, עברתי את התהליך הזה, אז קודם כל אני מעדכן את ההודעה, כן? P-Message שווה ל-Message, P-Has-Message +++, זאת אומרת, זה בעצם, משתמשים פה באינטג'ר, אבל בעצם זה משהו בוליאני, כן? זה פשוט כתוב ב-C. ועכשיו, תראו, זה הנקודה היותר מעניינת, יכול להיות מצב שהוא היה במצב המתנה. אז אני שואל, האם הסטייט שלו זה PR-Receive? אתם זוכרים מה זה PR-Receive? לא, ראינו לפני שני שקפים, אני חושב. מה זה PR-Receive? PR-Receive זה הסטייט של תהליך שממתין להודעה. כלומר, הוא עשה פקודת Receive ו... ממתין. אז אם יש לו הודעה והוא היה ממתין, אז יופי. אז מה אני צריך לעשות? אני מפעיל פה פונקציה שנקראת ReadyPID. ReadyPID זה אומר, תעביר אותו למצב Ready. את ה-PID הזה, ותעשה איזשהו Reschedule. זאת אומרת, תכניס אותו חזרה לתור ה-Ready לפי תור עדיפויות. כן? זאת אומרת, אנחנו לא יודעים איפה הוא עומד להיכנס בתור ה-Ready. סיימנו את זה, מחזירים הכל בסדר. אוקיי. טוב? מה אתם אומרים לגבי הקוד של send? אנחנו בסדר? טוב, בואו נסתכל עכשיו על receive. אז מה receive עושה? אם לא קיימת הודעה, כן, הוא עושה receive, זה receive סינכרוני מה שאני מראה לכם. זאת אומרת, אם לא קיימת הודעה, אז הוא משנה את ה-state של עצמו ל-PR receive, ובעצם קורא ל-Reschedule שזה מוציא אותו מהתהליך. בעצם תהליך יכול להוציא את עצמו, זה בעצם מה שקורה. הוא עושה Receive, הוא הרי עדיין בתוך ה-CPU, נכון? הוא עושה Receive, משנה את ה-State של עצמו, כאילו זה בתוך הפקודה Receive קורה, של המערכת ההפעלה. אז, אז זה משנה את ה-State שלו, וזה עושה Reschedule, מה שמוציא את התהליך עצמו החוצה. כן, לתור של הממתינים להודעות. כן? עכשיו, אם כן קיימת הודעה, אז מסמן שההודעה טופלה ומחזיר את ההודעה עצמה. כן? זה המקרה התקין. בסדר? אז בואו נסתכל רגע על הקוד. אז מה שאנחנו רואים פה בהתחלה היא אותו דבר. כן? זה הפוינטר לסטרקצ'ר של ה-current ID. אתה אומר, זאת אומרת, receive... Receive זה לא אימפרמטר, זה לא Receive שאני ממתין להודעה ממישהו מסוים, זה Receive כללי. אז בעצם אני מחפש את הפוינטר ל-Current PID. בסדר? עכשיו פה, הנה, אז תראו את ה-if הזה. אם has message שווה ל-0, כלומר לא ממתינה לי הודעה, אז מה אני עושה? אני מזכיר לכם שזה קוד של מערכת ההפעלה. אז מה שמערכת ההפעלה עושה, היא משנה את הסטייט של התהליך הזה ל-PR-Receive, וקוראת ל-Reschedule, שמה שבעצם זה יעשה, זה יוציא את התהליך הזה מה-CPU. אוקיי? שים אותו במצב שהוא מחכה לדעה. כן, כן, כן. עכשיו,
עכשיו תראו, מה יקרה כשאני אקבל, שמישהו יעשה send אליי? מישהו עושה send אליי, מה יקרה? מה אתה אומר? נכון, אז אנחנו ראינו כבר קודם את הקוד של send, נכון? עכשיו מישהו שולח לו הודעה, אז בעצם זה ישנה את הסטייט שלו מ-PR receive ל-ready, נכון? אתם זוכרים? לפני שני שקפים ראינו את זה. ויוציא, אבל מה שיקרה אז, זה שבעצם הפונקציה הזאת היא תחזור לביצוע, נכון? כי זה חזר עכשיו ל-ready. נכון? אז עכשיו מה שיקרה, הוא בעצם עצר פה, כן? ועכשיו הוא יחזור לביצוע, ועכשיו הוא פשוט יקרא את זה, את הדבר הזה. כן? Retrieve message. אז המסאג' שווה במקרה הזה, מסאג' שווה למסאג' שהמתין לו, וה-has message שווה לאפס, כי צרכנו את ההודעה, ותחזיר את המסאג'. אוקיי? כן. אחרי שנעשה פה ריסקד, התהליך בעצם יצא מביצוע. מה קורה שהוא עכשיו, הוא עכשיו חזר לרדי, מישהו אחר החזיר אותו לרדי בעצם, ועכשיו הוא חוזר לביצוע. מאיזה נקודה בקוד הוא חוזר לביצוע? הוא בעצם חוזר לאותו מקום שהוא הפסיק ממנו, נכון? אז הוא בעצם ימשיך פה, נכון? אבל הוא ימשיך לפה רק אם מישהו החזיר אותו לרדי, זה אומר שיש לו באמת הודעה שם. נכון? עכשיו, אותו דבר, כמובן, אם האיף הזה לא מתקיים, אז כמובן אני קופץ ישר לפה, כן? כי זו מה שממתינה לי הודעה. כן. זה המימוש של receive. בסדר? זה המימוש של receive. זה אומר ש, כשהתהליך נמצא, הוא בעצם עושה, קורא לפונקציה. הרי נכון, תראו, הרי בתוך, כשאנחנו כותבים תוכנה, יש לנו המון libraries כאלה, נכון? אז חלק מה-libraries זה libraries שפשוט משווקים יחד עם מערכת ההפעלה. כן? שזה ממש איפשהו בפנים. אז כשאני תהליך, אני קורא ל-receive. כן, אני תהליך, אני קורא ל-receive. כן? יש לי שם פקודת receive. אז ה-CPU בעצם מתחיל עכשיו לבצע את הדבר הזה, נכון? כי כשעשיתי compiling ולינקינג, הוא יצר executable אחד, יחד עם, עם ה-object code של ה-library הזה, אז זה מה שמתבצע עכשיו. ומה שיקרה פה, כמו שאמרתי, זה פשוט שהתהליך הזה יוציא אותו מה-CPU, והוא עכשיו בהקפאה, עד שמישהו יפשיר אותו, וכשיפשיר אותו, הוא חוזר לאותו מקום שהוא היה בו. הוא פשוט מבצע את זה. אוקיי? אנחנו בסדר? טוב. זה היה ממש קצר. קצר ולעניין. טוב, אנחנו, עכשיו שלוש. טוב, אז אנחנו, אני לא רוצה עכשיו להתחיל את המצגת הבאה, אני רוצה, לא, יש, לא, בעצם, כן, סליחה, שלוש. בואו, אנחנו נעבור עכשיו כבר למצגת הבאה. כן. כן. ה-Current PID הזה? Current PID זה, אני חושב שזה משתנה גלובלי של מערכת הפעלה שמחזיק את ה-PID של התהליך שכרגע רץ. אבל אם אמרנו שאתה תהליך ואתה קורא בעצמך ל-receive, אז ה-PID יהיה ה-PID שלך בעצם, זאת המטרה? רגע, את יכולה רגע לחזור על השאלה? מה את שואלת? למי שייך ה-PID הזה? מה זאת אומרת למי שייך? על תהליך שהריץ את הפקודה receive. כן, כן, זה המשמעות של זה. בסדר, לא, יש לנו מספיק זמן בשביל להתחיל את המצגת הבאה, אני לא זכרתי כמה זה קצר, כן. כן. אוקיי, יופי, שאלה מצוינת. אנחנו בעצם בקוד הזה, תשימו לב שהתעלמנו לחלוטין מבעצם סינכרון, נכון? אז אכן, היה לפני כמה שנים, זה היה שאלת מבחן באמת, שביקשתי לכתוב גרסאות של הדברים האלה, שבדיוק מתמודדות עם הבעיות של סינכרון בין תהליכים שונים.
אוקיי, ועם סמפורים וכולי וכולי. כאילו, איך אפשר לעשות את הדבר הזה שלא יקרה? מה באמת קורה, למשל, אם שני תהליכים כרגע שולחים הודעה לאותו תהליך, עם החלפת הקשר ביניהם? זה בפירוש יכולה להיווצר פה בעיה, נכון? אוקיי, אז אם אתם רוצים, כתרגיל מחשבתי, תנסו, ואולי כהתכוננות למבחן, תנסו לחשוב גרסה של הדבר הזה שיש בו סמפורים, בדיוק בשביל למנוע את הבעיות האלה. בסדר? טוב. אז עכשיו נמשיך אז בכל זאת למצגת הבאה. אז אנחנו מתקדמים היום יותר מהר ממה שצפיתי. אנחנו נדבר על שלושה נושאים באותו יום. לא כל כך טוב, אבל אין מה לעשות. טוב, על מה אנחנו נדבר במצגת הזאת? אנחנו בעצם נדבר על נושא שהזכרתי אותו בעבר, על נושא של זיכרון וירטואלי. אז בוא נראה מה אנחנו נראה פה בנושא של זיכרון וירטואלי. טוב, אני קצת דיברתי על זה. בוא, רגע, אני לא יודע אם יש פה אפשרות להחשיך את זה, אבל רגע, חכו רגע, אני אחשיך את זה וקצת נדבר על וקצת נדבר בעל פה על מה זה וירטואל ממורי, ו אחרי שאני אדבר על זה, אז המצגת כבר תהיה רק הערות שוליים על מה שאני אומר, בסדר? זה יהיה ברור. דיברנו בעבר, הזכרתי את העניין שהזיכרון שהתהליך רואה, הכתובות, למשל אם אני מדפיס את הכתובת של משתנה או אני כותב, כל הכתובות האלה הן כתובות וירטואליות. מה זאת אומרת כתובות וירטואליות? למעשה זה לא שייך לאיפה המידע הזה מאוחסן בפועל בזיכרון הפיזי של המחשב. אוקיי? כלומר, נגיד אני עושה מלוק, מלוק יחזיר לי כתובת מסוימת, נגיד כתובת 100. עכשיו, יכול להיות שיש, עכשיו, מלוק, תשימו לב, מלוק זה פונקציית ספרייה של C. כן? זה לא משהו שמערכת ההפעלה. אז בעצם כל התהליך של ניהול הזיכרון נעשה ברמה של התהליך הבודד. אוקיי? עכשיו, זה ה... זאת אומרת, מלוק מחזיר לאיזושהי כתובת. הכתובת מאוחסנת באיזשהו משתנה מסוג פוינטר שאליו הכנסתי את הכתובת הזאת. נגיד כתובת 100 קיבלתי עם מלוק. עכשיו, יכול להיות שיחד איתי, במקביל רץ איזשהו תהליך אחר שגם הוא עושה מלוק, אבל הקריאה למלוק שלו והקריאה למלוק שלי הן לא מסונכנות אחת עם השנייה. זאת אומרת, יכול להיות שגם המלוק שלו גם יחזיר כתובת 100. עכשיו, אנחנו לא רוצים שכשיהיה החלפת הקשר, שאני כותב, זה ידרוס את מה שהוא כתב ולהפך. נכון? עכשיו, הדבר הזה לא יכול לקרות בגלל ההפרדה בין כתובות וירטואליות, הצד הלוגי לבין הצד הפיזי, שזה הכתובות הפיזיות. באמצע בין שניהם יש מה שנקרא טבלאות תרגום. כתובת 100 וירטואלית מתרגמת לכתובת 200 פיזית. לעומת זאת, לתהליך השני יש טבלאות אחרות. לכל תהליך יש את טבלת התרגום שלו. אז שהתהליך ההוא כותב לכתובת 100, בגלל שיש לו טבלת תרגום אחרת, זה מתרגם לכתובת פיזית 300. וככה ה-200 שלי לא דורס את ה-300 שלו, למרות ששנינו חושבים שאנחנו כותבים לכתובת 100. אוקיי? אז יש לנו את ההפרדה הזאת בין כתובות וירטואליות לכתובות פיזיות, ואנחנו נראה במהלך המצגת איך המנגנון הזה של טבלאות התרגום עובד. המטרה בעצם של כתובות וירטואליות זה כדי שיהיה לנו יותר נוח? למה יש את המנגנון של הכתובות הווירטואליות? אז קודם כל אני אגיד לכם שבבחינה היסטורית המחשבים המאוד ישנים לא היה להם את ההפרדה הזאת. יש גם היום מחשבים שהם high-end, מה שפעם היו קוראים מחשבי על, יש כאלה מחשבים שלמשל אין להם את ההפרדה הזאת. אבל זה מאוד מאוד קשה לנהל
מספר רב של תהליכים אם אין את מנגנון ההפרדה הזה. כן? אז יכול להיות שנגיד רוצים לבנות מחשב ומערכת הפעלה שמיועד למשימות מאוד ספציפיות, זה לא לשימוש כללי שיש הרבה יוזרים שמתחברים ומריצים הרבה דברים במקביל, אז יכול להיות שכל המנגנון הזה יש לו תקורה מסוימת, אז יכול להיות שאני יכול לחסוך את התקורה הזאת אם אני נמנע מהפרדה. אבל אז, כמו שאמרתי, זה קשה מאוד לנהל מנגנון של הרבה תהליכים ללא ההפרדה הזאת. אז אנחנו תכף נדבר על זה ונדבר על התקורה של זה. ויש אספקט נוסף של, של virtual memory, של הרחבה של הזיכרון עם הדיסק. בסדר? אז אני אדבר על זה עוד מעט. עכשיו, זה גם, דרך אגב, אם אתם מסתכלים, זה דוגמה למושג, המושג של virtual memory זה מושג שהוא מאוד overloaded. כלומר, יש לו, נגיד, משמעות מסוימת בספרים מסוימים, באתרים מסוימים, והולכים לאתרים אחרים, יש לזה משמעות אחרת. ואז זה מייקרוסופט בשלב מסוים, יחד עם Windows, נגיד, כל המנגנון של הרחבה של הזיכרון עם הדיסק, מייקרוסופט מתארת את זה כ-virtual memory, למרות שבאופן מסורתי על יוניקס, virtual memory לא כלל את הדבר הזה. אז צריך קצת להיזהר כשמחפשים משמעות מדויקת למה זה virtual memory. זה נכון לגבי הרבה מושגים, אגב. אבל אנחנו נלמד את הדברים העיקריים שאנשים מתייחסים אליהם. בסדר, אז אני אחזור עכשיו. טוב, עכשיו שאתם יודעים את הכל, אין טעם באמת במצגת, אבל בכל זאת נעבור עליה. טוב, זה לא... לא מדויק. אז מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על זה ככה, שאנחנו מפרידים את הזיכרון הפיזי מהזיכרון הלוגי של התהליך. כלומר, הכתובת שהתהליך מכיר זה לא הכתובת שבו המידע באמת מאוחסן, כמו שאמרתי. בפרט כשאנחנו עושים הקצאת זיכרון, כן? וזה, אני גם מדבר על זיכרון שעל ה-heap, שזה איפה שה... הזיכרון של ההיפ זה זיכרון של כל פעם שאני עושה קצת זיכרון עם אופרטור כמו מלוק או היפ, כן? או ניו, מה אמרתי? מלוק ו... כן, מלוק וניו, או משתנים שהם, שצריך בשבילם זיכרון, כמו משתנים גלובליים, אבל זה לא בעזרת מלוק, ואז זה לא נמצא על ההיפ. כל הדברים האלה נעשים ברמת התהליך שלא מודע בכלל לתהליכים אחרים. זאת אומרת, הקומפיילר כשהוא מקמפל אין לו מושג... עם מה התהליך הזה ירוץ במקביל בזמן ריצה. אוקיי? עכשיו, ברגע שיש לנו את ההפרדה הזאת בין זיכרון פיזי לזיכרון לוגי, זה דורש מנגנון תרגום. כמו שאמרתי, זה, הדבר הזה קשור לטבלאות תרגום. זה הבולט השלישי פה. אבל כל הדבר הזה הוא דורש תמיכה גם של מערכת ההפעלה וגם של החומרה. אוקיי? בפרט, אני כבר הזכרתי במצגות קודמות, הזכרתי את העובדה שבתוך הפרוססור יש רכיב שלם, שבימינו אלו תופס בערך חצי מהשטח, חצי מה-real estate של ה-CPU, לפחות, שזה נקרא ה-MMU, ה-Memory Management Unit. והוא בין השאר עוסק גם בתרגומים האלה. בסדר, אנחנו נדבר על זה... עוד מעט. עכשיו, אז אנחנו יכולים לתאר את הסכמה בצורה כזאת, שיש לנו את התוכנית, של, את התוכנית שלנו שהיא רצה, והיא פונה לאיזושהי כתובת מסוימת. נגיד היא רוצה את לפנות לזיכרון, לדעת את הערך של המשתנה X, שנמצא בזיכרון. אני לא מדבר על הרגיסטרים, תשימו לב, כן? הוא נמצא איפשהו בזיכרון. אז אני יודע שהוא נמצא בכתובת 100, אבל אז ה-MMU מתערב, הוא בעצם מסתכל בטבלת התרגום, מתרגם את 100 ל-200, ועכשיו מחפש את ה-200 האלה בכתובת 200 בשכבה, בעצם בזיכרון האמיתי, בזיכרון הפיזי. כן? אז תשימו לב, כל הדבר הזה נעשה מוקדם מאוד בתהליך, זה בעצם לפני כל הקשין. כן? לפני שאני בכלל פונה לקש, אני צריך לעשות את כל התרגומים האלה, ובסופו של דבר למצוא את, למצוא את המידע שאני צריך אותו. בוא נראה איך התרגום הזה נעשה.
בעצם הצורה שבה הזיכרון מאורגן במחשב הוא מחולק למה שנקרא דפים. כן, זה מין בלוק זיכרון כזה. אוקיי? כמו שאתם רואים, גודל אופייני של דף זה נגיד בין 4K ל-8K, לא כך משנה. והמושגים שמשתמשים בהם, וזה אתם מתבקשים לדעת, בצד הלוגי בדרך כלל קוראים לזה page, ובצד הפיזי קוראים לזה frame. מסגרת. אל תבלבלו את המושג frame שאני מדבר עליו פה, עם המושג frame שדיברנו עליו כשדיברנו על הסטק. במקרה לשניהם קוראים frame. אין קשר בין זה. אין זה לא יודע, בסדר? לא שייך אחד לשני. עכשיו, איך הצורה... עכשיו, גודל page שווה לגודל frame. אותו דבר. פשוט פה קוראים לזה page, פה קוראים לזה frame. עכשיו, הצורה שבה זה עובד זה שהכתובת, הרי מה זה הכתובת? אם אני מדבר על פוינטר של 32 סיביות, אז חלק מהסיביות שלו מוקדשות להגיד את המספר של הפייג' וחלק מהסיביות שלו מוקדשות להגיד את האופסט בתוך הפייג'. אוקיי? זאת אומרת, חלק מהסיביות יגידו לי אתה נמצא בדף מספר 20, וחלק מהסיביות יגידו לי אתה נמצא בבית ה-200 בתוך הדף. בסדר? ושם המידע שאתה נמצא, שם המידע שאתה צריך נמצא. עכשיו, מה הטבלת תרגום תעשה? היא מסתכלת בעצם רק על החלק הראשון. היא צריכה, כלומר, האופסט נשאר קבוע. אתם בעצם יכולים לחשוב על הפייג' הזה, שהוא כאילו מועתק כמו שהוא לפריים מסוים. אז האופסט נשאר קבוע. אם אני הייתי הבית ה-20 בפייג', אז גם אני אהיה הבית ה-20 בתוך הפריים. או אני, במילים אחרות, אם יש לי סדר מסוים של מידע בתוך הפייג', הסדר הזה יישאר כמו שהוא בתוך הפריים. אוקיי? אנחנו נראה את זה מיד בשקפים הקרובים, אנחנו נראה דוגמאות למה שאני מתכוון. אבל הפייג' טייבל, אותו טבלת תרגום שאני מדבר עליה, כל מה שהיא צריכה לעשות זה להגיד לי, להסתכל רק על החלק הראשון, להגיד, אוקיי, אתה נמצא בדף מספר 20, זה מתרגם לפריים מספר 30. היא מתעלמת, התרגום הזה בכלל מתעלם מהאופסט, כי כמו שאמרתי, האופסט נשאר קבוע. אוקיי? אז עכשיו, כמו שאמרתי קודם, ה-page table, טבלת התרגום הזאת, היא ספציפית לכל תהליך. לכן, כשיש החלפת הקשר, אחד מהדברים שקורים בעת החלפת הקשר, זה ההחלפה של טבלת הדפים. בסדר? הצורה שבה זה עובד, כמו שאתם רואים שמה שכתוב פה, שבעת החלפת הקשר, טבלת הדפים של התהליך עולה למקום מוגדר מראש בזיכרון, וה-MMU עובד עם המקום הזה בזיכרון. כן. אבל מי מסנכרן בין כל טבלה לטבלה אחרת? אוקיי, אז אני אחזור לשאלה, אני לא יודע אם שומעים אותך בווידאו. מה ששאלת זה... מי מסנכרן בין טבלות התרגום הזה? איך אנחנו באמת דואגים לזה שלא יהיה שתהיה חפיפה, השני תהליכים אולי יהיה מופו לאותו פריים פיזי. אז התשובה היא כזאת, בתוך הפונקציה, למשל בתוך הפונקציית מלוק, המימוש של פונקציית מלוק, מה מלוק עושה? הוא, כשאתה מבקש, נגיד אתה מבקש 100 בתים, אז אם יש לו, אם הוא כבר קודם עשה בקשה ממערכת ההפעלה לפריים חדש, אז, ויש לו עדיין מקום, אז הוא יחזיר לך כתובת בתוך הפייג' המתאים. אבל אם נגמר לו הזיכרון, הוא מבקש ממערכת ההפעלה, תתני לי בבקשה פריים פנוי חדש. אז מערכת ההפעלה היא זאת שבעצם עושה את כל התיאום הזה, כי היא יודעת מה תפוס ומה לא. עכשיו נגיד אני תהליך מספר 3, ביקשתי פריים חדש ממערכת ההפעלה, אז מערכת ההפעלה, אם יש לה פריים פנוי, היא מסמנת שהפריים הזה תפוס על ידי תהליך מספר 3. כן? ולא רק זה, היא גם יכולה לסמן האם זה פתוח גם לכתיבה וגם לקריאה, אולי רק לקריאה, יכול להיות כל מיני אפשרויות. ואז אם יש תהליך אחר שגם לו יש מלוק, וגם הוא צריך פריים חדש, אז מערכת ההפעלה כבר לא תחזיר לו את הפריים הזה, היא תחזיר לו פריים אחר. בסדר? כן. Mm-hmm.
תהליך ספציפי, הזיכרון יכול להיות מפוזר בכל מיני מקומות. כאילו יכול להיות לו כמה פעמים שרוצה לפריים מכל מיני מקומות שונים. בפירוש כן, זאת אומרת, אני שוב פעם אחזור על השאלה. בגלל שתהליך בזמן הריצה שלו כל הזמן יכול גם להקצות זיכרון וגם לשחרר זיכרון, בפירוש יכול להיות שהזיכרון שהוא עובד בו בפועל מפוזר בהרבה מקומות פיזיים. בפירוש כן. אנחנו נדבר, כשאנחנו נדבר במצגת הבאה על הקצת זיכרון דינמית, אנחנו נדבר בדיוק על מה אפשר, על ההשפעות של זה ומה אפשר לעשות נגד זה, בסדר? וזה לא סותר את כל הדברים שדיברנו עליהם עד עכשיו, למשל להביא רצף של תאים במערך של את באמת שואלת שאלות מצוינות, כאילו, האם זה לא סותר את העובדה שחשבנו עד עכשיו שבמערך למשל האיברים נמצאים באופן סיקוונציאלי בזיכרון? אז התשובה היא שכשאמרו לכם שזה נמצא באופן סיקוונציאלי בזיכרון, זה בעצם רימו אתכם, זה לא נכון. עכשיו, מה זאת אומרת? זה כן נמצא באופן רציף בזיכרון הלוגי. אבל אם, נגיד, יש לכם מערך ענק שבכלל לא יכול להיכנס בפייג' יחיד, אז זה בכלל יכול להיות מתורגם לכמה פריימים שונים. אז בפירוש יכול להיות שאתם עוברים על מערך 1-1-1-1, באמצע פתאום צריך בכלל להביא פייג' אחר מהזיכרון, אז פתאום יהיה לכם איזשהו עיכוב קטן מבחינת זמן ריצה. כי זה לא באמת, ברמה הפיזית זה לא באמת בהכרח יושב אחד אחרי השני. אבל זה שקוף לכם מבחינתכם כמתכנתים. כל הדבר הזה קורה ברקע. בסדר? טוב, אפשר להמשיך? כן? כן. למה לא מקצים מראש לכל תהליך מספר פריימים שונים? כי זה פשוט יהיה מאוד מאוד לא יעיל. כי אם תתאר לך שיש עכשיו 10 תהליכים, הקצית לכל אחד מהם 10 מהפריימים, אבל 9 אחרים כמעט לא צורכים זיכרון, אז למה להגביל את ה... כאילו, אם אתה עושה את זה באופן סטטי, אתה מראש בעצם מגביל את כל אחד מהתהליכים, נכון? אם זה, זה, זה קורה דינמית, זה בדיוק מה שקורה. באופן דינמי, כל פעם שהתוכנית עושה מלוק וצריך פריים חדש, אז לשאול את מערכת הפעלה, האם יש פריים פנוי. זה בדיוק קורה דינמית. אז שלב מטעם צריך את התהליך הזה שהזיכרון הווירטואלי באמצע, וזה לא באופן... למה צריך את הזיכרון הווירטואלי? אבל זה מה שדיברנו קודם, נכון? אתה חייב את ההפרדה הזאת בין הלוגי לפיזי, כי אתה רוצה שמבחינת התהליך עצמו, הוא יתנהל במרחב זיכרון שלא מתחשב במרחב כתובות הזיכרון שהתהליך השני רואה. כי אתה לא יכול לתאם את זה ביניהם. אוקיי? הדבר היחיד שאתה יכול לתאם זה שזה לא נכתב פיזית באותו מקום. ואז בשביל זה אתה צריך את העזרה של מערכת ההפעלה. בסדר? אוקיי. טוב, אני בכל זאת אפסיק עכשיו, אנחנו נמשיך בשעה הבאה. בסדר?